הדבר הגדול ביותר בעולם הוא לעשות טובה למישהו. אלוף משנה במיל בנצי גרובר הוא איש גדול ומיוחד שעושה דברים מדהימים למען אחרים. אני שואלת את עצמי, מדוע אינני עושה יותר למען אחרים כמוהו? מדוע אנשים טובים כמו בנצי אינם נוכחים יותר בעולם שלנו? במדינת ישראל אנחנו מוצפים באנשים מתנדבים. לצערי אנחנו לא מספיק נחשפים לזה, אבל אנחנו אחת המדינות מבחינת ההתנדבות שהיא מאוד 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 פוריה. אבל אני לא מכיר אחד שחי פה על פני הכדור שלא יכול לעשות שתי טובות ביום לאנשים. אני לא מכיר מישהו כזה. וזה לא משנה אם זה לקופאית בסופר, למישהו שבא לעזור לך. לסתם הלכת ברחוב ואמרת שלום נורא נחמד למישהו שאתה פחות מכיר, ובייחוד לאנשים שאתה רואה שהם קצת יותר בשוליים של החברה. אפילו לצערי אנשים זקנים. היה ממש מדהים, חוויה של פעם בחיים שלי. תעודת הצטיינות מבנצי. יש שיר שאומר, מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? תודה בנצי. וואי, חבל, וואו, אין לא יכולת את זה. רק לראות את זה מהמטוס, וואו, אז לחשוב שהוא רואה את זה ככה, נוף את זה יום יום, זה... נכון. חוויה מיומנת, פשוט מדהים. התחלתי ללמוד טייס בגיל מאוד מאוד צעיר עם השותף שלי. השותף שלי בכלל גרר אותי ללמוד טייס. אמרתי לו, בשביל מה? אומר לו, תלמד, זה כיף. טוב, למדנו, עשינו רישיון. ואז פתאום התברר שכדי לשמור על הרישיון צריך מדי פעם לטוס. אז אמרתי, רגע, למה שאני אטוס לבד? אז פרויקט באמת שהתחיל מהבנה פשוטה שצריך לטוס כדי לשמור על הרישיון. ונהיה פרויקט שהיום אנחנו מחברים אליו 36 עמותות. כן, וזה עושה טוב על הלב. המטרה היא לעשות להם כמה שיותר שמח. כמה שיותר טוב, זה מה שנותן לך את הסיפור. יפה, תבורך. אנחנו עם בנצי לא רק בטיסות, אנחנו עושים איתו גם מסיבות והפעלות עם המטופלים, כבר הרבה שנים. הם מרגישים אחרת, זה עושה להם נחת, זה עושה להם כיף, הם חוזרים הביתה. אמא, טסתי, היה לי מה זה כיף, הוא עם חברים, הוא עם אנשים שהוא אוהב, הילד. זה משחרר, זה עושה נחת, זה משמח את ההורים שפתאום, כאילו, מכל העול הזה, פתאום הילד מקבל משהו כיף. אני מאמינה שגם לבנצי זה עושה טוב, בכל זאת, משהו משמח. אני מאוד אוהב את הימים האלה. אני חושב שזה הימים שבה אתה מביא לידי ביטוי את הסיבה שאתה קיים פה. ואנחנו קיימים על פני הכדור הזה כדי לעשות טובות לאחרים, כדי לגרום לאנשים לחייך. והיכולת הזאת לחבר חיילים יחד עם אנשים מהחוליות החלשות של החברה, בעיניי זה אחד מהשיאים של העניין. אנחנו ראינו פה איזה מטופלת שהרבה זמן הייתה בדיכאון, לפני כמה שנים הבאנו אותה לטיסה, ודרך הטיסה התחילה לדבר. אני חושב שזה גם שיעור גדול לי ולחיילים שלי. וכיוון שזה פרויקט שאני עושה אותו, כמו שסיפרתי כבר, למעלה מ-28 שנים בכל חודש, אני חושב שצריכתי לגעת בהרבה אנשים בדרך. מחיאות כפיים לעידו, לא מגיע לו? מברוק, תמונות. זה ליד, יד, יד. וקדימה חבר'ה, נו, זה הזמן שלכם. זו בקבוקים, תשמוך עליו. זה כל זה. סבבה. מחיאות כפיים לבטל. ועכשיו הזמן. כדי לעשות מה שבנצי עושה, צריך יכולות ומשאבים. וגם כנראה פצע עמוק וכאב שלא נגמר. ועכשיו. אני חושב ש... בתת מודע אימא שלי הורישה לי את העובדה הבאה. הרי הרבה ניצולי שואה שואלים את עצמם, בעצם איך נשארתי? הם בעצם חשים רגשות אשם על העובדה שהם שרדו ואחרים לא שרדו. ואני חושב שאחת התשובות הטנטטיביות של אימא שלי, היא שרדה כי היא הייתה שונה. אם היא הייתה כמו כולם, היא שרדה רק כיוון שהיא הייתה תאומה. מנגלה בחר אותה כי היא תאומה. בתת מודע כנראה ולא במודע, היא העבירה את המסר. בשביל לשרוד, צריך להיות שונה. אני לא מסתובב כל היום עם התחושה שאני עוד מוצל מאש, והנה האחריות היא עליי. אבל בצמתי הכרעה חשובים, אין ספק,
שההכרעות הערכיות שלי יושבות הרבה פעמים שם. סבא שלי, בנצי, הוא עלה לשמיים בגז עוד כשהוא היה יותר צעיר ממני. אחד הלקחים המרכזיים בעניין הזה שאנשים יכולים להידרדר לשפל תחתיות בכל מקום. אז אני חושב שהאחריות שלנו היא הרבה יותר רחבה מאשר לקצה של החולצה שלי, או הקצה של המשפחה שלי, או אפילו הקצה של האנשים שחושבים כמוני. לא, ממש לא. אני חושב שזה משהו הרבה יותר רחב, וזה קשור מאוד לשם. מה יש לומר? אל תיתן לסלע לעלות לך לראש. נכון, זה היה נורא נחמד אם החברה הייתה מוכירה למה שאתה עושה. זה היה מאוד נחמד אם המערכת הייתה מוכירה. אבל אני חושב שלא כדאי לנו לחכות לזה. אם זה יקרה, זה nice to have. בסוף, הלחם והחמה של העניין. מאיפה מקבלים את האנרגיה? מהעיניים הבורקות של ילד שאומר לך, וואו, בנצי, פעם ראשונה בחיים טסתי. מאיזה חולה שהרבה זמן לא חייך והבאת הופעה טובה למסיבת חנוכה, והוא יושב עם סופגניה ואוכל, ומה זה מבסוט. משם מקבלים את הכוח. כוח לא מקבלים מאלה שמעליך. בטיסה חזרה הביתה, הסתכלתי בפניו של בנצי, והבנתי כמה שהנתינה נותנת לו בחזרה.